מדי שנה, פעם, פעמיים בשנה, הרב מגיע, מחזק אותנו בתורתו, הרב בנבו, הרב של גילו, גם כתב הרבה ספרים חשובים בהלכה, ואנחנו, אני בעצמי מאוד נהנה מהדברים שלו, ואנחנו מודים לו מאוד מאוד על החסד הגדול שעושה לנו בראש חודשנו, תחילתנו, לחזקנו, בלימוד תורה, ביראת שמיים, בעשיית התשובה. בטוח שדבריו יעשה לנו רושם. אצל האדם במלחמה עם היצר הרע.
מלחמה עם יצרה היא יותר חשה במלחמה עם האויב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה לזור. עכשיו, משופר, אני מדבר לך חסה, שבא מאיזו מלחמה קשה, כמעט הוא נהרג מה מלחמה. כשחזר בשלום, הביא לו יהודי זקן, עם מלח ומים, לנחם. ואמר לו, אני מנחם לך שתצליח במלחמה הקשה, העתידה לפניך, כמו שנצלחת במלחמה הקלה. אמר לו, יהודי, אתה מייחד עוד מלחמה קשה, ואתה אומר, המלחמה הזו קלה, כמעט שנהרגתי במלחמה הזו. איך אתה יודע מלחמה קלה? אמר לו, כן, יש מלחמה יותר קשה. זה מלחמת האדם עם היצר הרע. זה מלחמה קשה. למה? מלחמה עם האויב, כשאתה משמיד אותו, גמרת. יש לך תקופה של מלחמה. עד שהתעוררו, כמו מלחמת יום כיפורים, שתי ימים, הייתם מלחמת עם ישראל כמה שנים. טוב, אבל מלחמה עם האויב, אין גמרת. היצר הרע נמשל זבוב. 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 אם יורד על היד, ואתה דוחה אותו, תכעס עליו, תגער בו, ילך ויחזור, כמה שתזרוק אותו, יחזור. ואם נמצא פצע קטן, שלא ירבץ. אם הייתה בריאה שלמה, אין לו מה לעשות, הולך. ככה יצרה. היצרה משנה זיבור. לא עוזב את האדם. לא תגיד, גמרתי. אין, גמרתי. אין. מה כתוב בפרשת הקודמת? כי ימצא חלל באדמה, ואחר כך כתוב כי תצא למלחמה. גם כשאתה חושב שהיצרה הוא חלל, כמו שאמר דוד, וילבי חלל בחרבי, אין יצרה, גמרתי עוד עליו. מה שגמרת, אני עליך שלא גמרת. אין חלל. כי ימצא חלל באדמה, היצרה זה מלחמה קשה. ואם יש פצע, פתח, לפתח אתה תורץ. אם אתה סוגר את השערים, אין לו מה לעשות, יורד, הולך. אבל אם אתה פותח לפתח קטן, מזלזל במצווה אחת קלה, קטנה, מזלזל, מזלזל במצילת ידיים, מזלזל בתרבית, קטן, מזלזל באיזה דבר, אתה עושה לו פתח, חטאת רובץ, שם הוא ירבץ. למה? יש לו פתח. אם אין לו פתח, אין לו מה לעשות. אז המלחמה עם היצרה היא יותר חשובה. במלחמה עם האויב. ובמלחמה עם היצרה ישנם אותם הגורמים, אותם שלושת הגורמים שאמרתי שמחשיב את המלחמה, נמצאים במלחמה של האדם עם היצרה. בואו נראה את הגורם הראשון. אתם נלחם עם עם מרובים באוכלוסין. אמרנו, זה מחשיב המלחמה. היצרה יש לו הרבה אוכלוסין. כל האיברים של בן אדם נוטים להרע. העיניים רוצים להסתכל בתורה? לא. עיניים נוכחי ביתו. העיניים רוצים להסתכל על דברים אסורים. הפה רוצים ללמוד תורה? לא. הפה רוצים לדבר דברים יתרים. האוזניים רוצים לשמוע תורה? לא. רגליים, לא רק ירוצו. כל האיברים של האדם הם נוטים להרע. לא נוטים לתורה, לטובה. ואדם צריך להילחם עם האיברים שלו. ולשלוט עליהם. לכן אמרו חכמים, הצדיקים ליבם ברשותם, הרשעים ברשות ליבם. אמרו, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. למה? מי שעוסק בתורה בן חורין, למה בן חורין? שימו לב אותם. לא כתוב בשלום התורה. מי שעוסק בתורה. אדם שכל העיסוק שלו, על פי התורה, לא יעשה שום דבר אם לא טועים את התורה. יש אדם רבושקו, מותר לך דבר כזה? זה מתאים לדרך התורה? אני אעשה. אם לא, אני לא אעשה. אם כל העיסוק שלו על פי התורה, הוא בן חורין. למה בן חורין? כי הוא שולט על האיברים שלו. שולט על הלב. שולט על העיניים. שולט על הפה. שולט על כל איבריו. הצדיקים לדבר ברשותם. אז אם בן חורין? אבל הרשעים, הם פשוט ליבם. אתה שואל את הרשע, למה עשית עבירה? למה? הוא אומר לך, נכון, לא יכולתי להתגבר, אז זה עבד.
من عبد لآدم زر وعبد لتأبو سلخة إنك من حورين إلا من شعوصيق بطورة أدام شعوصيق بطورة ومن حورين זה הבן חורי אמיתי, אתם הבוחרים שיצאים עושים בתורה, אתם גם יכולים להאמיתיים, כי אתם שותים על התאבו שלכם. לכן האדם נברא, הראש למעלה, והלב למטה. הלב ראשי הכל, אין אצלו אסור, הכל, הכל מותר, הכל מותר. הראש זה המוח, זה הנשמה, כמו שמעל הבא, משכנה במוח, צריך לשלוט על הלב. הצדיחים ליבנו שותם, שותים עליו. אבל הבהמה הולכת על הרבע. הראש והלב שווים. אם תרצה לעשות משהו, תבוא מחשבת הגדה, אל תעשי? לא, לא עושה. הראש והלב שווים. וכשאדם חוטא, נמשל גם בהמות נזמור. לא בין הבהמה, אתה לא יכול לדבר. הלב שולט עליך. אתה צריך לשלוט על הלב. זה התכונה של בן אדם, וזה התורה שמלמדת אותנו. אם כן, כמו שאמרנו, האיברים רוצים להרע. תסתכלו מה הגבורה אומרת. רוצים עינם לראות ברע, זה שאינו מסתכל על נשים בשעת כביסה כשעומדות ידן נהר. זה נקרא רוצים עינם לראות ברע, מעלה גדולה. והגבורה שואלת, איך מדובר? אם יש לו דרך אחרת, והוליך משמה, נקרא רשע. הגמרא אומרת, אין לו דרך אחרת. שימו לב. מה הגמרא אומרת? אם יש לו דרך אחרת, והוליך משם, רגע, כשהוא הולך מה עושים? מסתכל על עוצם. עוצם. מדברים על אדם שעוצם עיניו. לא אומר שמסתכל. מדברים על אדם שעוצם עיניו. ואם יש לו דרך אחרת, והוליך משמה, אף על פי שעוצם עיניו, נקרא לשעה. למה הלכת מהדרך הזו? אבל אדם עוצם. לא, לא הייתי צריכה ללכת. זה חלשה. ואם לא עוצם, שימו לכם מה להגיד, אז אדם צריך לשלוט על עיניו ועל ליבו, על כל האיברים. איך כתוב לו, תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אמרו חכמים, עיניו ולבה, תרססו לדעברה. העין רואה, הלב חומד, וכלי המעשה גומרים. רגע, העין רואה, והלב חומד. אז יכתוב, בלו תתורו, אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. אם כתוב, בלו תתורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אם העין רואה והלב חומד, אז יכתוב, בלו תתורו, אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. לא אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מתי העין נפגעת? כשבלב כבר שירומם וטועים. אם הלב זך וטהור ועסוק בתורה, כולו קדוש, כולו טהור, יכול לראות דבר אסור, בכלל הוא ישים לב שממונו יש דבר אסור. תגידו, ראית פועל, הייתה עברה, נורא, לא, למה? כי הלב שהוא זך. אין אבי לבד לעשות עברה, אבל אם הלב, הלב הוא זך וטהור, כמו דוחה חם, שאלו אין החלק הלאה, למדתי בגמונה, כולו חזבה. אמרו לו, גם אנחנו נוכל לחוז לחץ קלות ונרקוד מהם? אמרו, כן, אם דומה מעין יחד בשורה, אם גאתי מרגיש אותי לא תימר עם קורה, של העץ, כן, נעשו את זה. אם לא, לא. האם אין לי מגנה, מה הוא אומר לי עץ, קורה? כך הוא מרגיש. כי אני מזכר, אני טוב. אדם צריך לשלוט על עיניו ועל עיניו. אז האיברים, כל האיברים, הם מרובים ביחלוסים, כל האיברים נוטים להרע. ואדם צריך לרסים אותם. זה מלחמה חשה, כמו שאמרנו. כשנלחמים עם אויב, מרובים באוכלוסים, זה מלחמה חשה. אז צריך ללחם עם העיניים, עם האוזניים, עם הפה, עם הכל, עם כל איברים שצריך ללחם. זה מכשיר את המלחמה. זה גורם שמכשיר. הלאה, הגורם השני, אתה נלחם עם אויב מתוחכם. יש מתוחכם יותר מזהר, זה הכי מתוחכם שיש. לפעמים יכול לבוא אליך, יש שמיים. תעשה, אתה תרים איתו, יש שמיים. תלמוד, אין לך של צבעות, לא יכול. ואתה עושה את נעומות. זה מתוחכם. האויב, שר העם מתוחכם, רוצים להפיל את האדם ברשתו. ואתה צריך ללחם איתו.
דבר שלישי, פנימי. מי זה הצהרה? איפה הוא? זה אתה, זה העברים שלך. אתה צריך להנחם עם התאבות שלך. אתה צריך להנחם עם העברים שלך. זה מחשיב המלחמה. שלושת הגורמים הללו נמצאים לאדם במלחמתו עם הצהרה. ואדם צריך להתגבר עליהם. ולעמוד. וזה רמוז בפרשה. כי תצא למלחמה על אויביך. שימו ראשים אומר מהספרים, במלחמת הרשות הכתוב ידבר. עכשיו, עכשיו. כי מלחמת מצווה, אין איפה תורה. ותחיו גם משם. אז מלחמת הרשות. מלחמת הרשות זה היצהרה. היצהרה נקרא רשות. כי הוא אומר לך שיש לך רשות לעשות הכל. תעשה מה שאתה רוצה. במלחמת הרשות הכתוב מדבר. אני אומר את השאול, במלחמת האדם, אם היצהרה, כי תצא למלחמה. לא תגיד לך, נכון, השם אינו, השם אליך, מן השורה. לא, תצחיר אתה. שובו אליי, ואשוב עליכם. לא תחכי שאתה, פה יעשה לך את הכל. אתה, תתחיל, תצא למלחמה. ובעזרת השם, השם יעזור לך. ונתנו, השם אלוקיך. אבל אתה תצא. איך תתגבר עליו? איך אתה יודע? איך נתגבר על היצהרה? הרי אמרנו היצהרה, המלחמה קשה. גם בגלל שלושת הגורמים נמצאים במלחמה. יש, וזה מה שאתם עושים. זה מה שאתם עושים פה בישיבה. וראית בשביה אשת יפת תואר. אתה שנתגבר על היצהרה, יש לך יפת תואר. וזה בתורה, זה התורה. הילד אהבים מיעלת חיים. זה בתורה, זה התורה. תתעסק בתורה, אין לך מה לפחד. סופר על רפאל מולדו, זה יכול להיות המלאך, מולדו. כשיתארס, פשוט יראו לו, בהרה יראו לו, הצחיד עליהם, אמר, אני רוצה לדבר יותר בחיבוץ. כי יש לי תנאים, אם גישו, אמר לה, ברוך השם, את מצאת חן בעיניי, אני מצאת חן בעינייך, אבל יש תנאי. מה התנאי? כל מה שתגידי לי לעשות, אני צריך לשאול את אשתי הראשונה. אם היא מסכימה, אני אעשה. אם לא, מה? שים שמו, נשוי, ועוד שאני את אשתו שלה, מה אני אעשה? אז תלך פה. אמר לה, לא, אני לא נשוי, אני ידע שונה. אשתי הראשונה זה התורה. זה אשתי הראשונה. מה שתגידי לי, אני צריך לשאול את דעת התורה. אם מה שאת אומרת לי, מסכים על פי התורה, אני אעשה. אם לא, אני לא אעשה. אז התחלנו ברוך השם. כן, אז יש את זה בתורה. אבל לימוד תורה, לא בגלל שהרב מוסקו מחיים בפניהם. לא בגלל שהסדרים מחיים בפניהם. וחשבת בה, תחשכו בתורה, שיהיה לכם חשך ללמוד תורה. ונפחת לך לאישה, תאהב את התורה כמו אהבת אישה, כמו שאדם אוהב להקים בית, להתחתן, כך התורה תהיה לך. לא רק את זה, והבית אל תוך ביתך. ברוך השם, יש מדרש יפה, תבחרת, בפרוסוסים, הרבה מהם מחיצים את זה. ברוך השם, שמחה גדולה, ברוך השם. אבל גם אתה מאבד את המדרש, אתה הולך לבית שלך, עכשיו הוא מדבר בזמן הצורך, עכשיו מדבר, אל תדבר עליו. לא. והבית אל תוך ביתך, את התורה שלמדת את המדרש, תדבר עם החבר שלך בבית שלך. מה חדש לו, האם לא תסבור, מה אמרו תסבור, איך אתה הסברת את זה? והמידה היא תוך בדיחה, תביא את התורה לתוך הבית, גם לתוך החדר, לא הבית, טוב, גמרנו את המדרש, זהו, מחר, נדבר, לא, אני אמרתי לך, אם תעשי את זה, נגיד לך את ראשה, מה זה נגיד לך את ראשה? השערות זה סימן למותרות, תענוגות של העולם הזה, שערות, צריך לגליח אותן, להוריד. אם אדם ירדוף אחרי התאוות, הוא לא יכול ללמוד תורה, אי אפשר. שני הדברים ביחד, אי אפשר לשקול. אומרים חכמים, לא כמו בעולם הזה. בעולם הזה, כלי ריקן, מחזיק, כלי מנה, אינו מחזיק, אם יש כוס מלאה, הוא יכול לשים את הראשון? לא. כוס ריקה, אתה יכול לשים.
בתורה הפוך. אם אדם ריק מהתורה, התורה לא תשכון בחרבו. אם אדם מלא מהתורה, התורה תשכון בחרבו. איך אמר דניאל? יהב חוכמתה לחכימים. למי נתן חכמה? לחכמים. רגע, למה? לחכמים. הטיפשים בשפת קרמה. הטיפשים שם טיפשים. למה זה חכמה? למי נתן חכמה? לחכמים. תן לחכם יחכמו. אז על ידי ללמוד התורה, אדם יתחרוש מהמות הארץ. זה, תלמידים יקרים, אשריכם, תאמינו לי, אני אומר לכם, גם אני מציב ישיבה. החיים הטובים המאושרים שלי שאני זוכר אותם עד עכשיו, זה השנים של הבתי בישיבה. למה? לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. אמרו חכמים, הדור שהיו במזמר, דור דעה. למה? לא היה להם שום בעיה. אוכל, המן. כל מה שרצו לאכול, אכלו. החליץ אדם לאכול בשר צנוי, חשב לאכול בשר צנוי, אכל בשר צנוי. לא תחשבו, אכל מן בטעם בשר צנוי. כמו שכאן אוכל גריל, בטעם בצל. זה לא אוכל בצל. רק, לא, אכלו בשר ממש. הרי היה, בצלים, בשומים, לא היו ממן. למה? כי מזיפים למי נחץ. למה איזה אוכל? אם לא טעם בצל, לא היו מזיפים למי נחץ. אם זה לא בצל, למה איזה אוכל נחץ? זאת אומרת, אם היו טעם בצל, היו אוכלים ממש בצל, בצל ממש. שום, שום. אז אם רוצים לאכול בשר צנוי, אוכלים בשר צנוי. לא אוכלים מן בטעם בשר צנוי. נהפך לבשר צנוי. בשר מבושל, בשר מבושל. יש כל מה שרצו, האוכל, יש להם. הלבוש, אותו בגד שנלבשו ביומו, גדל עמו. וענני כבוד היו מגהצים ומכניסים לחוש לגן עדן בבגד. שניהם מרסים לצחה לא בלתם לעליך, ורגליך לא בצלך, זה 40 שנה. רבותי, 40 שנה, אם הוא תלבוש. אדם ממש חוצה, כמה לא שאתה. יום, יומיים, שלושה ימים. במדבר הגדול והנורא, נחש, סערה, ועקרה, וצמאון אשר מן, איך שנצחה לא בלתם לעליך? ורגליך לא בצלך, איך לא בצלך? אתה לא עולים עם כולו ילד ראש, מה אני חוזר? אין כבר רגליים. איך לא בצלך? כי אנחנו על ענני כבוד, ענני כבוד היא לא מהים. אז מה עשו? אוכלים שלהם. הבר של גניין הולך איתם, כל הטעם שבעולם. וכולם ולא בזאת, לא עושה אותו דבר. והממשקות. הבגדים, הכל. מה עשו? עשו אותו. זו רגע. לא יודע. איך כתוב? הנשיאים הביאו את הבני השוהם ואת הבני המלואים. אומר המדרש, מי פוהי להם? לנשיאים אבני השוהם, מצאו אותם במן. שנאמר, הנה יבואו לאור נדבה בבוחר, בבוחר, ובמן כתוב וילחיתו אותו בבוחר, בבוחר. אז מצאו את הבנים במן. רגע, ולמה חבר לא מצאו את זה? רק במן שלהם מצאו אבני השוהם, אבני המילואים, למה אחרים לא מצאו במן? מה, ותבואו את הפינה שיש לזה שם? לא. שאתה פשוט. אבני השוהם זה החידוש של תורה, הנשיאים ישבו ועסקו בתורה, זה אבני השוהם, מצאו אותם במן בגלל המן שאכלו, אין דאבות, אז מה ישבו ועסקו בתורה, הביאו אותם למשה, מה אתה אומר את החידוש הזה, מה את החידוש הזה, גם אתם, יש לכם לא חסר מה לבוש פה, דואג לכם לכל, לכלכלה, לכל, מה יש לכם, זה גן עדן, למה זה גן עדן? זה דור דעה, צריכים להיות דור דעה. זה התקופה המאושרת בחיים שלכם. אני אומר לכם את זה הרבה, לא משנה, אני אומר מעצמי. אני זוכר מתגעגע לאותה תקופה, שאיך אמר איוב, מי ייתן לי כי ירחק חרב. הגדיר ראשית שלו, אבל התקופה המאושרת בחיים שלי, כשהייתי בחוק שיבה, יושב אלוהים, דאבו לי לכל, לא בעיית כלכלה, לא פרנסה, לא לבוש, איזה שעשו לכם בתורה. זה רבותיי. זה התענוג הגדול ביותר, זה איפה תואר, וחשבת בה, תחשבו בתורה, זה הנשק נגד התאר. איך אמרו חכמים? אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי צהרה, בראתי לו תורת הבנים. בראתי צהרה, אבל יש לכם תלמידים, תלמידים זה הנשק. מה הנשק? התורה. התורה נשק.
אז רבי יוסף חיים בישראל אומר עליו שלום. וכשאדם עוסק בתורה, אפילו אם חס ושלום נחשב פעם איזה אדם, קודם כל אין דבר כזה. הוא אומר לך, סלחו, הלוואי ואותי עזבו בתורתי שמעתי. תעזבו אותי. אמרתי לי את התורה. כי עושה בתורה מחזירו למותה. אומר רבי יוסף חיים, גם אם האדם נחשב פעם איזה אדם חס ושלום, אם עוסק בתורה, בורא העולם דן אותו כאנוס, כשוגג. אבל אם לא עסק בתורה, כל עבירה שיעשה פושע. אותו פושע, אפילו משגגה, פושע. הוא מספיק אחד אדם. אומר אבי משל, כדרכו בחודש. הוא משל לרועי צאן. שהיה רועי צאן בשכר, משלמים לו משכורת. רועי צאן. נתנו לו נשק. והנה לימים, בא אריה, וחטף כבשה. מהעבר. אם הרועי ירדוף אחרי האריה, ועם הנשק שלו ירה עליו, ובכל זאת האריה יתגבר עליו, כשיצבע אותי לבית הדין, ישלם? לא. הם לא יודעים, מה אתה רוצה לעשות? רדפתי אחריו, יריתי בנשק, יתגבר עליו, מה נעשה? אנו סחנון הפטרי. אבל אם הרועי יראה את האריה, יגיד, אריה שאג בנו ירה, מי הם? ייכנס לחדר ויסגור עליו. כשיצבע אותו, ישלם. למה? כי הוא השתמש בנשק. נתנו לך נשק, והשתמש לבו. שלם. הוא אומר לו, בשל חיים, זה המשל. המשל, אדם שישב ועסק בתורה, והשתמש בנשק, גם אם יצא לה להתגבר על הפעם, יכול להיות לך ריבונו של עולם, מה אתה, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אתה אמרת לי, השתמש בנשק, השתמשתי, והתגבר על זה, מה אני יכול לעשות? אז אנוס, שוגג. אבל אם אדם לא יעסוק בתורה, מה יחלק את החס ולחום? כי הוא מאש ואני בשר ואדם ולא אוכלנו? מה, יש לך משלם המשך? לא יש לך משלם. אתה פושע. אז אני אקח לנו עליי. זאת אומרת, כשאדם מושך בתורה, אפילו חס ושלום, נכתב עבירה, בוא נראה את זה כאנוס, כשוגג. למה? כי הוא מסתכלש במשך. ואתה מקבל עליו. לכן אחד מהטעמים, אמרו כתוב, אומות העולם, באו לבין העם, חיפשו דרש. אמרו לו, למה לנו אין קורבנות, ולעם ישראל יש קורבנות? למה? מה הפרוטקציה הזאת? למה לנו אין קורבנות? אמר להם שוטים, ישראל שקיבלו את התורה, יש להם קורבנות. אתם לא עשיתם את התורה, אין לכם קורבנות. חיפשו דרש. צריך להבין, את הפתר הזה רבותיי, מה הכבוד השינו? מה זה? כבר, תחרב קורבנות. מי שאומר לך תחריב חורבן? תחריב. מה זה? למה אין לך חורבנות? תחריבו. אז בואו נקח. חורבן מכפר. זה כפרה. אומות העולם, גם אם הוא חורבן, לא מתכפר לו. אמרו לו, למה לנו אם נביא חורבן, לא יכפר. עם ישראל יביאו חורבן, יכפר. למה? מה הסיבה? מה ההבדל? מה ענה להם? הם קיבלו את התורה, אתם לא, מה הפירוש? ההסבר ככה בעצמו זה הסבר יפה. הקורבן הוא מכפר רק על שוגג. אדם שעשה עבירה במזיד, יש קורבן? אין, אין קורבן במזיד. הקורבן מכפר על עבירה בשגגה. על עבירה שאדם עשה במזיד, אין קורבן מכפר. עכשיו הוא רואה אותו. אמר להם, אתם רוצים שנכפר. תעשו אבנות, תביאו קורבן, נתכפר לכם. אבל הקורבן מכפר רק על שוגג, לא על מזיד. אז ישראל שקיבלו את התורה ולומדים תורה, אם יצא לה להתגבר עליהם ועשו עבירה, נחשב שוגג, שוגג יש קורבן. אבל אתם לא קיבלתם את התורה, אתם פושעים. כל עבירה שתעשו, מזיד, מזיד אין תורה. שבזכות התורה יש לנו קורבנות. אם לא הייתה תורה, אין קורבנות. למה? אין קורבן על השוגג. על מזיד. קורבן על השוגג. אין. למה יש קורבנות? כי קורבנות זה תורה. אדם שקיבל את התורה ולומד תורה, גם אם נעשה חס ושלום, נעשה לא טוב, נחשב שגגה. אבוס, יש קורבן. אומות העולם, לא יודעת. אין זה. סביבו.
אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול. הרב החידה על השלום אומר, הבעל תשובה, כשבעל חילול תשובה, זה מה? אני לא אחלה, הבעל תשובה. עכשיו, תחזיך, בתשובה. ממה נתחיל? אומר החידה, תתחיל מהתורה. בלי תורה אין תשובה. ואומר, הנה ברכת התשובה, בעמידה, השבינו אבינו, זה על התשובה. ממה מתחילים? השבינו אבינו לתורתך. יחקבינו מכירים לעבודתך, ויחזרנו בתשובה שלמה לפניך. קודם כל, השבינו אבינו לתורתך. אחר כך חזרנו בתשובה שלמה לפניך. אומר, תשובה שלמה בלי תורה אין. אין, גם לא תפילה. מסיר אוזנו משימוע תורה, גם תפילתו טועמה. לכן, מה תשובה צריכה לתת? כל חשב. אבל לא טועה שאתם לא עושים. לא עושים. אבל מה תשובה? אבל בוחרים יקרים. התשובה לא נמרה רק רשעים. התשובה גם לצדיקים. מי אומר השבין אבינו? גם צדיקים. אבל הצדיקים. איזה תשובה יעשו? עבירות כל החשים לא עושים. תשובה במה? על מה? רע לא עושים. כל השנה. מה בוחר שיבה יעשה רע? חס ושלום. איך? יחידה לתת שבוע. הוא בחר בדרך התורה. בחר לבוא לישיבה. יתחבר עם הקדוש ברוך הוא. תשובה במעשים הטובים. יש סומרה בעשי טוב. אצל אנשים חילונים סומרה. אתם בעשי טוב. דהיינו, גם בתורה תחכים בתשובה. ובשדה גאון עליו השלום. היה, אספר לכם סיפור, שתבינו כמה גדול מעט התשובה. פעם עשו את רבי סעדיה גאון, עושה גרגול לשלב. שלב. זה, בתיכול לתשובה. זה אחד מהמוזר. גרגול לשלב. זה. שאל אותו, רבינו, אתה עושה גרגול לשלב. אמר, לחזור בתשובה. רבינו, רבי סעדיה גאון, לחזור בתשובה. אמר, לחזור בתשובה. יש לך עבירות? אמר, בוא נספר לכם סיפור. ותבינו למה אני עושה תשובה. אמר, פעם קיבלתי על עצמי גלות. אז היו חכמים, לא היה טלוויזיה, לא היה רדיו, לא היה כל... שומעים על חכמים, אבל לא רואים אותם, לא מכירים אותם. אז רבי סעדיה, היינו מפורסם בכל העולם. את התמונה השידור לא מכירים. אז רבי סעדיה קיבל על עצמו גלות, לכפר על עם ישראל, על הדור. לקח מקל נדודים, והיו נודד מארץ לארץ, מעיר לעיר. כשהם מגיע לעיר, איפה היה הולך? לבית-כנסית. יושב שם. ובדרך כלל, אז היה הגבאי של בית-כנסית, השמש, שרואה עניים יושבים, שואל אותם, יש לכם בעל הבית? הוא הולך לבעל הבית? מי שיש לו, יש לו. מי שאין לו, מסדר לו. אז השמש בא לרבי סעדיה, אמר לו, אתה הולך בעיר. אמרו, כן, באתי. אמרו, יש לך בעל הבית? אבל נסעתי לך בעל הבית, לא עושה, סדר. סדר בעל הבית יהודי, פשוט, ירושלים. אמרו לו, יבוא לי, הוא ישן בבית המדרש, אין להם מקום יכול לישון, איך יבוא לי אוכל אצלך? אין, סליחה רבה. הוא עם אורחים, ומי שעדיה, הם מספר לו דברי תורה, לפי השיחה שלו, דברי אגדה, דברי הכל. ואז היה בעל הבית, אהבו אותו מאוד מאוד. והם מחכים כל ארוחה והגיעה. כל החיים לא נגיע. וככה רבי סעדיה ככה, יושב וחוסך בתורה, כל מגיע ארוחה, הולך לבעל הבית, פעם אחת בא, והוא יושב בין העניים. פעם אחת בא אחד מהעשר רבי סעדיה, הוא מסתכל בקבוצה של העניים, רואה את רבי סעדיה גאון, מזדעזע, יצא מכה, ספר תורה בגלות. רבי סעדיה גאון, איפה הוא? כמובן עכשיו כולם רצו אותו, ולא רוצה לסוף בשעדה גאון, יתאריח אצלו. אמר להם רבי סעדיה, אני אתאריח רק אצל הבעל הבית שקיבל אותי, שלא ידע מי אני, שם אני אתאריח אצלו. המשיך להתאריח אצלו. כמובן שעכשיו התחיל לטפל בו, איזה כבוד הוא עושה לו, איזה הכל. רבי סעדיה זה כבר לא גלות, זה גלות זה. חייזה לעזוב את המקום ולאחז
כשעמד לנחס על הבעץ, נפל ממנו, נפל על הגב. הוא אומר לו, אני בקש לך מחילה. לא מחילה? אין מה. חיבדת אותי כבוד גדול. אמר לו, כן. על הימים שידעתי שאתה רביס עדי הגאון, חיבדתי אותך כמו שצריך. אז היא לא מבקש סליחה. אני מבקש סליחה על הימים שלא ידעתי שאתה רביס עדי הגאון, חיבדתי אותך כבוד, אבל לא כבוד הראוי לרביס עדי, אז היא לא מבקש מחילה. רביס עדי הזדעזע, אמר לו, מחלוכרים. אמר, למה אתם מוסר להזכיר? כל יום אני מכיר את התזרחו יותר, נוביל טוב יותר, ואני מרגיש שהעבודה שעבדתי אתמול, לא כל כך. אז אני מחזיר בתשובה. מחר אני אכיר את התזרחו יותר, אז אני מרגיש שהעבודה שעבדתי את הבורא, לא כל כך. אז אני כל יום אני חזיר בתשובה. אז התשובה לא רק מהמעשים ברעים. לכן כתוב, אם רואה אדם מסתורים בהם עליו, יפשפש מעשיו. וכדי אמרי, אם משמיש ממעשיו. מה זה יפשפש ומה זה משמיש? יש מי שאומרים מפשפש, יש אומרים ממשמיש. מה הגדירי מפשפש? ממשמיש. יפשפש זה לבדוק את המעשים הרעים, כמו שבוסקים החמץ. לבדוק את המעשים הרעים. זה אצל המון העם. אצלכם. חס ושלום. מעשים הרעים לכם. ימשמיש ממעשיו. וזה ימשמיש את המעשים הטובים שאתם עושים. תמשמישו בהם. תראו, אם נעשו כמו שצריך, אם עשו תורה כמו שצריך, אם ללמוד הגמרא כמו שצריך, אם התפילה כמו שצריך, אם כל מצווה מצווה שתעשו, תדעו, תבדקו את עצמכם עם זרפי כוחכם. כמו שגמרא מספרת, אנא חדימו בן גוריון. הגמרא אומרת, פעם רבן חמזה כאן, היה בשערי ירושלים, וראה נערה מלקטת שעורים מתוך הגללים של החמורים, שאלה. אמר לה, ביתי מי את? אמר לו, ביתו של נחדימון בן גוריון. אמר לה, ביתי, ממון בית אביך, היכן הוא? איפה הוא משלבה שלך? היינו שלושה, אמר לה, ביתי נורס, משלושה עשירים שהיו בירושלים. אמרו לה, בי, אתה יודע את מה שאומרים, מילח ממון חסר, מה פירוש? פעם לא היה פריג'ידרים, לא היה מקררים. איך שומרים את הבשר? אנחנו לא זוכרים מאוס לארץ. היינו מולחים את הבשר, תולים אותו. אם שמים כמות מלח, הבשר מתחיים. אם לא שמים כמות מלח, הבשר הולך. גם בממון צריך לו מלח. מה זה המלח? צדקה. הבא שלנו נתן צדקה. לכן הממון הלך. חבל לו. חסר מלח. בממון חסר מלח. הגמות מה? נחזמון גולו נתן צדקה? ואני כשיצא מביתו לבית המדרש, עבדת ראשו לו שטיחים, שלא ידרוך ברגל. וכשאני מגיע למקום, אני אומר, לא לכחת את זה, אני אבוא ויכול את זה. וגם חזרה, כמה מאמון גזר. אז למה? ביתו, הגיע למצב כזה, אז מה את רוצה שאני תרושם? תרוש אחד, כל מה שעשה, לא לשם שמיים, לכבודו. תשובה שנייה, כי אם אין אלה מעבד לא עבד, נחוש נתן ממון רב, אבל הוא נתן לפי כוחו, הוא יכול לתת יותר, אחד יכול לתת 100, ונתן 99, ואחד יכול לתת רק שקל, ונתן אותו, השני יותר מהראשון, כי השני עבד לפי כוחו, ועשינו עוד דבר, עוד דבר גם אתם מהיקרים, אחד יכול ללמוד 8 שעות רצוף, מי למד 7 שעות? מי לא אדם אחר יכול ללמוד רק שעה אחת? מי למד אותה? הוא יותר טוב מהראשון. אבל הראשון למד 7 שעות. אבל כדיב אלה למעבד לעבד, הוא יכול ללמוד 8 שעות. אם למד שעה אחת, חסר חצי שעה, לא עבד את הבורא כפי כוחו. כמו שגם אומרת, אורזים בן צדיח רשע, בין עומד אלוהים, להשאיר לו עבדו. כמו שלא עבדו, זה צדיח וזה לא עבדו. עבד אלוהים זה שונה פרחו מאב אחד. לא עבדו, שונה פרחו מאף פעמים. אז היו רגילים לחזור על כל דבר, לא כתוב, מאף פעמים. אז אם חזר רק 100 פעמים, לא עבדו. חזר מאב אחד, עובד אלוהים. אני אומר שלא עליו, בשביל אחד. כן, כי השגרה זה 100. אם אתה לומד את המדרש, רק את השעות, שאלה בו שהוא קבע, ויש לי בקבע. זה נכון. אם אתה לומד יותר,
אם אז הסרט נגמר בשבע, זה עוד חצי שעה, מה יש? יש עוד חצי שעה, יש עוד רבע שעה. למה לא? איך אפשר לפרוש מן החיים מהתורה? זה אור דבקים. זה התשובה. התשובה לא רק לרשעים, התשובה גם לצדיקים. היא משמש במעשה. תדיחו את התפילה שלכם. אם כמו שצריך, לא לדוח את המעשים הרעים. המעשה זה יפשפש. לכם אני יפשפש ברוך השם. אתם ברוך השם, עוסקים בתורה בתפילה. אבל נבדוק את התפילה אם כמו שצריך, נבדוק את התורה אם כמו שצריך, נבדוק את השיחה שלכם עם השני אם כמו שצריך, תמשמשו במעשיכם, המעשים הטובים, תמשמשו בהם לראות אם הם כמו שצריך או לא כמו שצריך, זה התשובה, כמו מסעדה גאון, כולם יחבים תשובה, כי הוא הרגיש שהעבודה של אהבה בצמול לא כל כך מבוטן, זה התשובה אצלכם, והתשובה, כמו שאמרנו, אתה רוצה לנחם עם היצרה? אין דבר אחר. רק עם התורה. זה התורה. זה הנגיש היחידי. אין. אם אין תורה, אין כלום. גם בתפילה. מסיר אוזנו משימוע תורה, גם תפילה תודה אימא. גם תפילה של הכלום. העיקר תורה. ברוך השם, אשריכם, אשריכם. בית מדרש כזה, ברוך השם. מקום שקט, שלם, אין הפרעות, אין שום בעיות. זה ממש גן עדן. מעין עולם רבה. היה בשנה משה שאומר, זה חסר לך. כתוב, כל השומע לחוץ, מותחנו שובין עולם רבה. היה אומר, צריך לומר, מותחנו, שיזכיר עולם רבה. מה שאומר רבה? הוא אומר, לא, עכשיו הוא מן העולם רבה. מובטחנו שהוא מן העולם רבה. לא מובטחנו שיזכיר עולם רבה. הוא מן העולם רבה. עכשיו מן העולם רבה. זה העולם רבה שלכם עכשיו. זה לא רק שתזכור עולם רבה. זה העולם רבה. זה, יש עושר יותר גדול מזה. ברוך השם, משמע תורה. אז השנים הללו הם לא חוזרים. כל יום שהלך לא יחזור. וכל יום שאתה מתעלם בו בתורה, זה זכות. תמצאו את זה. כשתגדילו, אל לא תשאר אותם לך. תגדילו. ואז כשתגדילו, אז לכל משדר ספקים על הבושכו, כל משדר שהוא על הבנים. עכשיו לזכת לכל הבנים, כולם לטובתכם. הוא צריך את זה. יכול להיות שבו נחשים, יכתוב ספרים, לחפש עם בו נחשים. הסתכלתי בספרים של אמר, נעים בהם, בו נחשים, בהלכה וכל. חשובים מאוד בו נחשים. איך הוא מבאר את השולחן הערוך, איך הוא מבאר את ההלכה, את הסעיל, לא בגדול. כמו שזה ימימי, בשבילו, בשבילכם הוא עושה. אז תמיד מוזר להסכים, הוא תוריד בשבילנו. ואנחנו, בשבילנו, איך נעשים? תתחזקו בתורה, ברז שמיים. תמשמשו את המעשים שלכם, להתעלמו, לא לסייר באותה דרגה. אני מאחל לכם, תהיה לכם הצלחה, תהיו בידורים בתורה, בגלל השמיים, על הראשו כל הבנים, ולא מכם רוב נחת מושר, תהיה לכם שנה טובה, סיבה בחצים הטובה, אם אני כל משעתו בכם לטובה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.